למה אתה הולך משקר למשטרה? אתה נכנסת בי בינתיים, לפי מה שיודעים. היה שם דיונה, היה שם כזה חולות גבוהות דיונה, ואתה היית עם האופנוע שלך עם גלגלי שטח. האופנוע שלך זה אופנוע שטח, לא? שום אופנוע שטח, אופנוע כביש, סופר ספורט. אתה נסעת איתו בחולות, אני ראיתי, וקפסת את הדיונה לתוך הטמבון שלי ונהרס. שום קבצתי לשום דיון על הטמבון שלך, אל תן את השכל, אוקיי? זה לא מה שהיה, אתה רוצה להגיד לי. זה לא מה שהיה, אתה נכנסת בי פאקינג מאחורה. אני לא זוכר כי שתיתי אז, או שאתה היה ככה, או... זה דעה שלך, אתה לא צריך לראות ששתית. אני שתיתי כי זה מה שהיה לשתות באוטו, הייתי צמא. לא אכפת לי שזה שהיית צמא. אתה לא צריך לראות שהיית שיכור, דעה שלך, אוקיי? אז מה, בן אדם אסור לו ליהנות ולעשן? אז קצת עישנתי, מה אסור? שתיתי, עישנתי קצת ואתה בא עושה לי צבטוחה בראש. או שאתה קפצת מהחולות, או שאתה עם הרבו, באת החלקת עם הפעלולים של חבר שלך, או שהחלקת מהפור והסופרמן נציל אותך. תקשיב טוב. אם אני עכשיו מביא לך את ארגז הפרופס הזה... לא מעניין אותי מה תגיד. לא אכפת לי אם שתית או עישנת על הסיים שלי. אוקיי? אתה נכנסת... הנה רב הוא מאיים! לא מעניין אותי מה תגיד. זה מיקו. לא אכפת לי. אני ככתב שאני אקבל. ממי תקבל? הנה רבו. לא אכפת לי מה תגיד. אז יאללה. ממי תעסק? זה מיקו. שאת לך מקורב אני אקבל שכתב שלי. הלו. לא מעניין, אוקיי? הלו, כפרה עליך. הלו. כן, אחי. איווה. תשמע, הוא קצת עצבני, אני זה שנהג באוטו. לא אכפת לי שאני... שמע, אנחנו קצת אותו ערב, תקשיב, בלי לצעוק, חולס, בלי לצעוק. תקשיב, אנחנו באותו ערב קצת שתינו, היינו בחורות וזה, קצת... לא בחולות, מה בחולות? ראש שלנו היה לא פה, ראש שלנו היה עם עלה למעלה, עם בתולות, אתה לא מבין אותי? אני לא רוצה לעשות ריב, אני רוצה הכל שלום. תקשיב, אתה בא עכשיו איפה שהחלקת וקפצת עם הסופרלנד? נשמע, תקשיב טוב, יש לי עורך דין. אתה רוצה תפנה אליו, קורא אותה משריתי. תקשיב טוב. העורך דין שלך לא לוקח ממני את הכסף. אתה לוקח ממני. סלח חיוני, זה עורך דין. אני אקבל. תקשיב, יש לי עורך דין סלם חיוני. מכיר אותו? לא באתי מה, איזה עורך דין יש לך. אז למה אתה אומר לי איזה עורך דין יש לך? למה לי אכפת? בוא תקרא בזה במספיק תביעות, אוקיי? תקשיב טוב. אתה מבין בתביעות? אוקיי, אני צריך ניתוח בקרסול, שהניתוח שווה 200,000 שקל. הלו, קצת אפוקסי וזה עובר! למה תקבל פיצויים דרך 200,000 שקל? הלו, כפרה עליך. תשמע, גם לי היה בעיות עם הקרסול, אנחנו שיחקנו בכפר קצת עם נפצים. אתה עכשיו יכול להגיד שוואלה, אתה לא מת, אתה חי, תגיד תודה לאללה שאתה חי. הלו, תן לי. הלו, גבר. מה גומל? מה זה ברוות מגמלה? אני לא מעשן, מה אתה אומר לי ללכת לגמול? אני לא מעשן כבר, מה אתה אומר לי ללכת לגמול? מה הקשר? אני לא רוצה ללכת לגמול. אני לא לגמול, אני כבר לא מעשן, אחו. מה? אני כבר לא מעשן, מה קשור גומל? לא קשור לא מעשן. תגיד תודה לאללה, לא קרה לך כלום. חודש וחצי מהתאונה, אוקיי? חודש וחצי עבר מהתאונה. אתה לא יכול להגיד כלום, אוקיי? אני עכשיו מספר את השיחה הזאת למשטרה, אוקיי? מזיינים לך את התחת. אתה מאיים עליי נערבו. אתה גר בתל אביב שם, אני יודע איפה אתה גר בבניין ההוא, אני יודע. אז תבוא לבית שלי, אכפת? אני אבוא וכל המשטרה סוויסה וכולם על הזין שלי. תבוא, ומה אתה עושה לי? אני לא אומר דברים כאלה בטלפון, אני מבצע. מה תבצע? מה? תגיד לי, מי אתה חושב שאתה? אתה מקליט אותי, נערבו? אתה מקליט? מה? אני לא מקליט שום דבר, אוקיי? אז בוא עכשיו לאיפה שהיית בחולות רגע, אני רוצה לספר לך משהו נחמד, בוא. את העיסוקים שלי יש לי מה לעשות בחיים, אוקיי? תקשיב, בוא רגע פה לסופרלנד, אני רוצה לדבר איתך משהו טוב. לא רוצה לבוא לסופרלנד, אוקיי? אז לא לסופרלנד, לחולות איפה שקפצת ונכנסת בי. לא קפצתי משום מקום, תפסיק את השכל, טוב מה? אז שהחלקת שמה. לא החלקתי. אז שעשת פעלולים, חברים שלך נרבו. לא עשיתי שום פעם. איפה שחדים בעצם, החדים בקפלו.
תפסיק לעשות את הסיפור אחרת, אוקיי? תעשה מה אתה רוצה, תקליט על הזין שלי, תבוא אליי הביתה, תגיד מי אתה בכלל למטומטם? אני לא מפחיד אותי. על רבו, לי אתה אומר, ליזיר עם קסם אתה אומר מטומטם? למה אתה מנבל ככה הבן זונה מניאק? אני נרבה חותך גרון שלך יא מניאק, זין שלך חותך ומוכר אותו בן זונה. תגיד לי, מה אתה ברפואה הזאת? מה אתה מששתק? כל זאת, אה? אם השגתי את המספר שלך ביום שישי, אתה חושב אני לא יודע איפה אתה גר? אז תבוא אליי הביתה, אתה חושב שאתה מפחיד אותי? אני לא בא הביתה, אני רוצה שעכשיו תבוא לסופרלנד מצידי עם 10 ניידות. לא שום סופרלנד, חתיכת טמבה, מי אתה בכלל? תגיד לי. תגיד לי, מי אתה חושב שאתה נכנסת בי מאחורה? מה, אתה רוצה עכשיו 200,000 שקל מזונות ואני סוגר לך את הסיפור הזה ומזל את שלו במשטרה ומבטח את העורך דין לכל. תגיד לי, מי אתה בכלל? טוב, אתה צודק, אתה צודק, אתה ככה כל יהוד, צודק. בוא עכשיו פה לסופרלנד, אני מביא לך 200,000 שקל מזומן. תבוא לבד. אתה רוצה תשאיר לי בתיבת דואר שלי 200,000 שקל מזומן. לא ייכנס, תבוא לפה, אני מביא לך, אני יכול להוציא לך עכשיו. מוכר כמה עניינים. לא תבוא לשם, אוקיי? תבוא לשם, אבל לבד שצריך לסחוב את זה. אתה רוצה, יש לי עורך דין, אתה יכול לדבר איתו. לא, אני מביא לך עכשיו בוא. 300,000 דולר. רוצה? לא רוצה שום דבר. בוא, תבוא רגע פה לחולות הסופרלנד. תבוא לבד רגע. תבוא לבד רגע. תבוא לבד פה רגע, אני מביא לך עכשיו כמה כסף שאתה מבקש. זה לא נעליים, אוקיי? תבוא לבד, אני מבקש. לא רוצה לבוא, מי אתה? למה, מה היית שתגיד לי מה לעשות? אני לא אומר מה לעשות, אתה לא מקליט שיחה, נכון? אני לא מקליט שום דבר. אז הנה הרבו, בוא לפה! כול סמאמו, הנה רב, פה הנה על ארדוגה. ארדוגה, ארדסוד. הנה הרבו. איפה אתה גר? איפה? אמרת אתה יודע איפה אני גר, לא? אני יודע איפה גר, אתה בתל אביב בן זונה. לא, בוא לתל אביב לחתיכת בן בוא, אני מלך אם אני דופק הכדור בראש עכשיו, לחתיכת טמבל. אתה דופק כדור בראש יא בן זונה? טל זהר, אני יודע. טל קוראים אותך, טל. יפה, קוראים לי טל. איך קוראים לך? חתיכת מסתן ערבי בתחת שנכנס בי מאחורה בכביש בסופרלנד. אתה עשית ככה פעלולים. אני לא עשיתי שום פעלולים, אתה נכנסתי אתה לא עשית פעם שמה פעלולים עם גלגל קדמי באוויר? לא הייתי שום גלגל קדמי באוויר. אתה לא יודע לעשות את זה? אני יודע לעשות כל מה שאתה רוצה. דרכי זה לא אכפת, לי זה לא אכפת מה אתה אומר, אתה על הזין. אז מה אמרת? אתה אמרת במשפט, אתה... יאו, תיירת על זרם. חכה. תשמור.